צר ביותר בהיסטוריה. ודווקא אתה הספקת. אתה, שאתה מגלה בגיל 3, אתה נשאר בלי אבא שלך. אבא שיצא לפעולה. שוב 3, הייתי בן חצי שנה. בן חצי שנה. כן. אתה מגלה שאתה... לא, אתה לא יודע, אתה לא, לא מכיר יודע, את אבא. לא ידעתי. אבא כן. לוחם, מפקד כף ג' לא הכרתי אותו. כן. אחד החסרונות הגדולים של חיי. אחת הפעולות שלנו... מתי זה נודע לך? באיזה גיל? למדת על אבא שלך? תראי, להיות יתום זה עניין עצוב. ואני ממש הרבה שנים מנסה להתנתק מזה, אבל לא יכול. אפילו כשאני היום אבא וסבא, באיזשהו מקום, אותו אדם צעיר שנעלם בים, בעקבותיו לא נודעו עם עוד 23 חברים. כשהייתי בן חצי שנה, הוא הונטינג, הוא מרחף סביבי. איך זה נודע לי? זה באמת יהיה מקרה עצוב, מפני שהסתירו את זה ממני. נוסח אבא נסע, אבא פה, אבא שם, ככה היו מדברים אז כנראה. זה נודע לי לא בצורה שהיה צריך להיוודע. אני זוכר את זה כמובן, אני לא רוצה לחלק את זה כעת. והביא לתחילה של קשיים נפשיים ואיבה, קושי להסתדר עם הקרובים אליי, שכביכול שיקרו לי. הדבר הזה התפתח והשינה הכיוון וכולי, אבל הבסיס הזה היה תמיד. זה היה חלק מהקשיים של ילדותי. והילדות שלך עוברת בקיבוץ, אימא שלך עוברת לגור. זה לא בדיוק. אימא שלי לא יכלה לטפל בי. תזכרי שכשאני הייתי ילד קטן זה מלחמת העולם השנייה, ולאחר מכן מלחמת השחרור וכל מה שביניהם. אימא שלי לא טיפלה בי באותו זמן, אלא אני עברתי משפחות אומנות. אני הייתי בלא פחות מ-4 או 5 משפחות שונות. בקיבוצים שונים. על חלק מהם נודע לי רק הרבה יותר מאוחר, כי לא זכרתי את זה בעצמי. אימא שלי ואני התאחדנו, היא לקחה אותי תחת חסותה כשהייתי בן 12, ואז עברנו לקיבוץ גבעת ברנר, ושם גדלתי ומשם התגייסתי לצבא, וההמשך היה שנעשיתי אותו רומנטי ומה שאמרת. אלוף ההפלות של חיל האוויר? לא, לא ממש. כמעט? די קרוב. כן. כן. לא, לא, לא נראה לי דבר כל כך שאני מתפרנס ממנו. ודן בו, חושב עליו, וחולם עליו בלילות. מה החומרים שמעצבים אותך, שבונים אותך? אותי? את אבא לא הכרת. לא. את המוטיבציה שלו, הוא פיקד על כף ג' יורדי הסירה. הוא היה מפקד הפעולה. הוא היה מפקד הפעולה. הוא היה מפקד הפעולה. זה סיפור קשה, מפני שמפקד אותה פעולה פרש ממנה כנראה כמה ימים לפני. הוא סרב לפקד על הפעולה, הוא אמר שזה מסוכן מדי. ואבא שלי, שהיה לוחם נועז באותה תקופה, הנודדת של ירושלים, היציאה מהגדר, הוא היה חלק מקבוצה די קטנה. שמות שמוכרים בזה, עבדו, ישראל בן יהודה, יוסי הראל, שהתפרסם לאחר מכן עם סירות המעפילים, אוניות המעפילים. גם אבא שלי הביא אוניית מעפילים לארץ, שמה דורה, כמפקדה. הוא התנדב לפעולה הזאת. ולא עוד שבאותו זמן הוא היה עם רגל שבורה, עם גבס. אבל הוא היה הכי מתאים. אולי אתה רוצה כל החיים להיות דומה לאבא? יכול להיות. אינני יודע, הוא שופט אותי. והוא מנחם אותי. יש לו מזל. הוא אף פעם לא התממש. ולכן הוא יכול להתעצב בצורות הטובות ביותר שאני יכול לעלות על הדעת. ולכן אני התייעץ איתו מאז. הצטרפת לחיל האוויר. רצית להיות טייס מההתחלה? אי שם בבית הספר, אני אוהב לקרוא. ואחד הספרים שעשה עליי רושם רב, זה הטייס הקטע. אני זוכר שכנער אני הייתי, זה טייס רוסי, שרגלו נקטעה. והוא חזר לטייס. מאבק גדול מאוד, הן בירוקרטי, ואחר כך הוא מגיע להכל, כולל לקרבות אוויר, להפלת מטוסי אויב וכדומה, ולניצחון המולדת בקרב הפטריוטי הגדול. על הנאצים. מאוד הרצתי אותו, הוא גם מתאים לכל מיני דברים. ואני לא אתפלא אם בחלומותיי בתור נער, בין 15-16, לא קיוויתי שתיקטע לי גם רגל. זה התנאי להתקבל קורס טייס, אתה אומר. כדי להשתוות איתו. אבל כמובן, טוב שזה לא קרה. לא הרבה נחסך מני, אבל זה, מומים לא נפלו בי. וגם בשבי לא הייתי. זאת אומרת, לא מיציתי עד הסוף את החוויה של טייס. חווית מלחמות רבות. השתתפת כן. בהרבה מאוד פעולות, קרבות. הרבה. סיפורים שלמים. את
אותם ספרים שכתבת על טייסים צעירים וכל... לומדים את דרך הניתוח שלך והיכולת האגדית שלך לראות ולקרוא... זה מה שאומרים לכם, עדיין לומדים נשמע, את זה? נשמע, כך שמעתי, עשיתי, קראתי. לדעתי הם טועים, מפני שכמו שאמרתי, טייס זה מקצוע קצר, טייס קרבי, מקצוע קצר חיים ודינמי מאוד. הגיע הזמן שהם ילמדו דברים יותר מתקדמים. אבל, תמשיכי. אתה לוחם באופי שלך, אתה רוצה להשיג, להגיע למטרות, אבל גם כשאני ככה קראתי ציפור חייך, שאלתי את עצמי על החומרים שמרכיבים את החיים שלך, ואתה מאוד ציוני, נכון? תרשי לי, שאלת אותי אם אני לוחם באופי. אני אעמיד את זה ככה, אני לא בטוח שאני לוחם באופי. אני בטוח שהשלום איננו בעיניי הערך העליון בעולם. אני לא שלום עכשיווניק, אני בכלל לא עכשיווניק. אני למשל, מדינת ישראל והציונות בעיניי קודמים לשלום. יש דברים שמותר למות בשבילם, ומותר להרוג בשבילם. ותקומת עם ישראל בארצו, סליחה על הביטוי המנופח, בעיניי תמיד הייתה, בדרך שבה גדלתי והתחנכתי וחינכתי את עצמי, מתאימה בשביל להרג בשבילה ולהרוג אחרים בשבילה. כלומר, הבית היהודי שמחבק את כל יהודי התפוצות, יש לו... אמרתי יהודי, אופו, רק רגע. רק רגע, ליהדות קשה לי מאוד לדבר, זה מסובך. רגע, אז בוא נעשה סדר. אני מדבר על ישראליות. ישראליות כן, יהודית לא. לא אמרתי לא יהודית, מפני שהיהדות היא מעין עננה. לא מדויקת ולא מוגדרת בעיניי, אני יהודי. כי נולדת? רק כנראה כי נולדתי. אני אינני יודע להגדיר היטב מהי יהדות או מי הוא יהודי. אני חש שאני יהודי ושהמדינה הזאת היא של יהודים. אבל אם תשאלי אותי מהי יהדות, אני חוזר ואומר, יש הרבה דברים שאני אינני מקבל וקוראים להם יהודיים. אז מה התשובה שלך לעצמך לכל אותו תהליך של הגעה לכאן ולגיטימציה להזיז מכאן עם אחר? לא משנה איך נגדיר את זה, לכבוש או לשחרר, אבל בכל זאת אנחנו כאן באיזושהי מוטיבציה מורשת. אני לא יודעת באיזה מילה להשתמש שתהיה מקובלת עליך, אבל אנחנו כאן. מה אתה עונה לעצמך כשאתה טס בשמיים ומפציץ מטרות צבאיות וגם אזרחיות? זה לא מסובך בכלל. אנחנו היהודים מאסנו בגלות, זכאים וגם לא שואלים אף אחד. אנחנו היהודים? כן, כן. כי נולדנו לעם היהודי. נכון, נכון. והנה אנחנו פה בארץ, ואנחנו ישראלים, ואת זה אני יודע להגדיר. ועכשיו נוצרה באמת דיכוטומיה, הפרדה. יהודי שאיננו ישראלי בעיניי הוא פחות מישראלי יהודי. הישראליות בעיניי מחליפה. כלומר, מקום המגורים, ההשפעה הגיאוגרפית היא זו ש... לא, ההשתייכות לעם הישראלי כאן, לתקומה, להקמת המולדת, לשוויון לכל האחרים ולכל העמים, זה ביטוי הישראליות בעיניי, ולא תקסים. רגע, אבל העם הישראלי זה גם ערביי ישראל, זה גם נוצרים, זה גם גרים, זה גם... התולל, שוב בעיה עדינה, מורכבת, קצת עננה, זאת אומרת, גם אותה קצת קשה להגדיר, האם ערבי ישראלי... הוא בדיוק בדיוק ישראלי כשהוא מגדיר את עצמו כפלסטיני? זה, יש לי בעיה עם זה. אני חושב שצריך למצוא דרך להגדיר גם אותו בתוך הקבוצה שגרה במדינת ישראל, בארץ ישראל. אני חושב שאם נמצא את הדרך הזאת, היא נהיה מדינה יותר טובה. איך אפשר למצוא את הדרך הזאת? היא כל כך מורכבת. אני לא הצלחתי להבין מה אתה אומר, משום שאתה בעצם מפחד להגדיר כי... אליזה, לא באתי לך עם פתרונות לכל שאלה שאת רוצה. לא, אנחנו מדברים ומשוחחים, מנסים להרחיב וגם ללמוד אחד את השני. אחד הדברים, וזה לא סוד שמאוד רציתי שתבוא לך, נפגשנו, מה שאני לא נוהגת לעשות כמה פעמים. זה כיף לי. איזה כיף גם לי, הכרתי אותך. נוצרה פה, אני חושבת, מעבר להכל, סוג של סקרנות שהתפתחה. אתה לא הכרת אנשים כמוני, אני לא מכירה אנשים כמוך, ואפלה ואפלה נוצרה ידידות. יש. עד כדי כך שאמרת לי, אליזה, הדתייה מזויפת. אני לא מבין איך אישה יכולה להיות דתייה בדת השוביניסטית. תראי, מבחינת, אנחנו גולשים לנושא, שוב, שאני לא מומחה בו.
ואני רק מבטא את הרגשותיי. זה מעניין? מאוד. לתוכנית שלך זה מעניין? ממש, כן. קשה לי לראות את ההבדלים החיוביים, לא בתחום השולל, השלילי, אלא מה חיובי במה, בין כל הדתות המונותאיסטיות למיניהם, הן כולן נראות לי פשוט דתות, אמונות, עם אלמנטים דוחים כמו אליליים, קידוש עצמות, פגאנים, משיחיים ואליליים, משיח אחד מת בברוקלין, משיח אחר מלאכי חפר באוקראינה, ותומכי... שאם את זה לא סובל. כן, אבל למה... אין לי לזה שום... שום סימפתיה. אבל לא ויתרת באיזשהו מקום. יש לך... במה שונה מהנוצרים, או מהמוסלמים. אבל אוקיי, אז תראה, יש אנשים שלוקחים את זה לכיוונים האלה, אבל יש גם אנשים שוויתרו, ולי נראה שאתה ויתרת. אתה לא מתמודד עם הפרשנות שלך, את היהדות או את המוטציה הזאת של ישראליות יהודית. אני אינני משקיע את חיי בשאלה הזאת, את צודקת. אותי מטרידה בעיה אחרת, והיא כשל פיקודי חמור שמתרחש בשנים האחרונות בצה"ל. אני אסביר את עצמי. זה מתחיל בכישלון בלחימה נגד הפלסטינים במשך 4 השנים האחרונות, ממשיך בהכחשת הכישלון, בהדחקתו. דוגמאות אופייניות, אני ישן טוב בלילה, אנחנו מנצחים כל יום וכן הלאה. וכמו תמיד כשקורה הכחשה, הדבר מוביל להידרדרות הלאה ולהשחתה, שבה הלחימה של צה"ל הוסבה ממאבק נגד הטרור למען ביטחוננו, למאבק נגד העם הפלסטיני, על ערכים אחרים לגמרי, ובשירותם של גורמים אחרים לגמרי. זה מה שקרה לצה"ל, זה מה שמטריד אותי. ויש לעניין הזה כמה וכמה תוצאות. אני יכול לתת לך דוגמה. המאבק נגד התאונות והבטיחות בחיל האוויר, את זה אני מכיר היטב. הרבה מאוד שנים, כשאני באתי לחיל האוויר כטייס צעיר, התאונות היו מכה נוראה, והם נבעו מהתייחסות להוראות, קוראים לזה באנגלית with a finger in the cheek, ככה. היו כל ההוראות, הבריטים נתנו כבר את ההוראות הטובות. אבל היה מין יחס כזה, מי שעבר, מי שהשתולל, מי שזלזל בחוקים, הוא היה, לא צריך. והתוצאה הייתה חצי מחבריי לקורס באדמה. זה היה בתקופה ההיא. היחס הרציני לחוקים ולהוראות הוא שינוי גדול שאני מאוד שמח שאני הייתי שותף בו בני גילי, בראשות אנשים כמו מפקד חיל האוויר עברי ומפקד חיל האוויר עמוס לפידות, שינו את היחס. ולכן חיל האוויר היום נראה לחלוטין אחרת. ולא משמיד והורס טייסת בשנה, ואת ביטחון המדינה ביחד. לא זה היה הסיפור במלחמתנו נגד הטרור הפלסטיני, ולא זה הסיפור היום. אז כל זה, מיד לאחר הפרסומות, תישארו איתנו. הערב, ישראל 10 מציג, הפרסטיב דידי. שירי הילדים האהובים ביותר. על במה אחת, בתוכנית אחת. מוכנה למהפך מדהים בריסים? חדש מלוריאל פריז, מסקרה המעבה את הריסים בשני שלבים. בשלב הראשון, שכבת בסיס לעיצוב הריסים. בשלב השני, מסרק ייחודי לעיבוי מרבי. מדהים. ריסים. פתח ספקטור, אתה מלא ביקורת על צה"ל, על המדיניות, על ההחלטות, על המחסומים. מה קרה, צה"ל השתנה או שיפתח ספקטור רואה את הכל ממקום אחר? תראי, צה"ל לא השתנה. כן השתנה, כמו שכל דבר מתפתח, אבל להגיד שצה"ל היה טהור כמלאך כשאני הייתי שם, זה לא נכון. צה"ל עשה שגיאות ועשה... עוונות ופשעים, החל מגנבות, התחיל בשק סוכר, נגמר בגניבה של ציוד חיל האוויר. המשך בהוצאת אנשים להורג בלי משפט ובלי צורה, החל ממלחמת תש"ח, והמשך דרך קיביה ודיר יאסין וב-you name it, ובאינתיפאדה של ימינו.
והמשך בישור.
אשמים כלפיהם, אני לא אשם כלפיהם. למה? המדינה שלחה אותם. יגאל אלון עם הראייה, עם התפיסה הביטחונית שלו, פרס, לימים... אני מבקש את המיתוס הזה. למה מיתוס? תקרא את הדברים, שחור על גבי לבן. למה לנפח? המדינה לא שלחה אף אחד לשטחים. זו תפיסה ביטחונית, תקרא את מה שיגאל אלון כותב. סליחה. מה זה המדינה יגאל אפשרה? יגאל אלון הוא לא המדינה. המדינה עודדה. יגאל אלון איננו ולא עודדה היה. עודדה את בכל הכלים החברתיים שעומדים לרשותה, אם זה במס הכנסה ואם זה בעד, בעידוד המתיישבים שלו. האם אני צריך בגישה הזאת, לפני הטלוויזיה, להסביר מהי פוליטיקה? האם אני צריך להזכיר מה הסחטנים הדתיים סוחטים כרגע משרון ברגע זה? אבל יפתח, זה לא בדיון שלנו, עכשיו אנחנו מדברים על בני אדם. ההתיישבות לא נשלחה. ההתיישבות זה נכון שהמדינה לא תפסה עמדה. המדינה שלנו, אחד מכישלונותיה, ולא רק הצבא נכשל. הצבא נכשל מאי ידיעה להילחם טקטית באויבים שלנו באינטיפאדה. אבל המדינה נכשלה ברמה האסטרטגית שהיא לא קבעה את יחסה לעצמה. וכתוצאה מזה גם לעם הפלסטיני, לשטחים שהוא יושב בה, מי הוא ישראלי, האם כל אלה ישראלים, למה אנחנו שולטים בהם? בגלל עצמות קדושים ולוכחי אפר? בגלל מים קדושים? אני שואלת אותך. זה מה שאני עונה. מה התירוץ שאתה? אתה אדם חושב, אתה אדם קורא, אתה אדם... אנשים שלחו את עצמם, כמו שאני שלחתי את עצמי לכל מקום, ככה גם הם. והחזרה לסרבנות. אני אינני חושב מדינת ישראל הייתה צריכה לפנות. אין לי שום טענה נגד אדם שזה לא מוסרי בעיניו לעשות, שלא יעשה את זה. ואם מישהו רוצה להעניק לו תעודה, שיקח את התעודה. אני את התעודות שלי לא מבקש. כלומר, בעצם אתה אומר, על פי אמות המידה של כל אחד ואחד, שיחליט מה נכון, מה לא נכון, מה מוסרי, מה לא מוסרי, ובעצם, תדעת מה, אליזה, בואי ניתן למחול השדים לחולל, ויראו פני הצבא כפי שיראו. חס ושלום. אתה יודע, זה רק עניין של זמן עד שזה יקרה. אלה יסרבו מטעמים כאלה, ואלה מטעמים כאלה, ולא מזמן שמענו על אותה קצינה, אותה חיילת לסבית שסבלה אלבונות והאשמות כל כך קשים. אז אולי גם קבוצה כזאת תכף תסרב לשרת. כלומר, אז מה, איפה, לאן אנחנו הולכים? בואי נתחיל מדברים ברורים. חוק, רגע אחד. גם אני הדגשתי קודם, בשיחתנו זו, ואמרתי שהמוסר הוא קצת יותר נזיל, כי הוא קצת יותר אישי. אבל תכף נגיע גם אליו. נתחיל לפניו מהחוק. יש חוק במדינה הזאת. למשל, אסור, לפי חוקי המדינה הזאת, לפגוע בבלתי לוחמים ובילדות, אפילו אם מישהו ישן בלילה בשקט אחרי זה, אסור לעשות את זה. הוא היה צריך ללכת לבית דין. מישהו הולך לפגוע בילדות בכוונה? תגידי, את לא קוראת עיתונים? את מהארץ הזאת בכלל? אני חושבת שכן. אני חושבת שכן, אבל אני לא מכירה... אני אתן לך את הפתרון לעניין הזה, לזה יש פתרון, כי פה אנחנו מדברים בחומר קשה בחוקים. בכל מקרה, שאדם חף מפשע, ולפעמים קבוצות של חפים מפשע, נהרגים, או נפגעים, אסור לפגוע לפי החוק גם ברכושו, בחייו. כלומר, לחסום אותו, לחנוק אותו, אסור. אסור לענות אותו מחסומים, אסור להשפיל, חייל עם נשק, אסור לו לטרטר, אסור. כל הדברים האלה שזה קורה, היה צריך, אילו היינו מדינה מתוקנת, להגיש תלונה, לעשות בדיקה, והיה והדברים האלה נעשו בטעות, הרי זה מהדברים שקורים. יכול להיות שכל הביקורת הזאת אבל שלך... אבל אם נעשו בכוונה, התוצאות היו צריכות, ואז יחשבו המפקדים לפני שהם פוקדים פקודות לא הומניות, אגב, שפוגעות בנו, בראש וראשונה. אבל יכול להיות שכל הביקורת מאוד קשה, והמילים שאתה בוחר להשתמש בתיאורך את המצב של הצבא, של האנשים שפועלים בו, את חוסר הביקורת, יכול להיות שזה נובע באמת מאותה עוגמת נפש קשה מאוד של ההדחה שלך מהטייס ומהחיל. ידעתי שזה יבוא. תראי, יש פה סאבטקסט למה שאת אומרת. הנה הוא בא לכאן, הוא נפגע והוא רוצה לשטוח פה את תלונותיו. אז קודם כל אינני קוטר. אף פעם לא הייתי קוטר. שנית, אין לי גם על מה לקטר. ידעתי מה אני עושה, ידעתי על מה אני חותם, ידעתי מה אני אומר. היית חותם עוד פעם על המכתב? הרי אני מצהיר פה בפנייך, חד וברור. אני אסרב לבצע כל פקודה בלתי חוקית, וגם בלתי מוסרית, מז'ורית, על מוסר עוד לא הספקנו לדבר, תמיד בצהל, מעשים שנעשים בשטחים, ולא בצהל. אני אמלא אחרי חוקי המדינה, אני אסרב לבצע מעשים פליליים.
אני אתלונן על אדם שיבצע מעשים פליליים בידיעתי. מודיע לך. הגדרה שלך את המילה מוסר, ולא הרחבנו, אבל מוסר הוא, אתה יודע, מושג נזיל, מה שמוסרי בעיניי, אולי לא מוסרי בעיניך, ולהפך. נכון, אז, נכון. אבל אנחנו נכנסים בכלל לקלחת מאוד מאוד בעייתית, כן. שלא תמיד החוק יעמוד להגנה. לכן אני קודם כל אומר, נתחיל מהחוק בתור דבר ראשון. זה ברור, נכון? על זה לא צריך להגיד. כן, אבל אתה אמרת שאתה תסרב גם על עניינים מוסריים. עכשיו אנחנו מגיעים למוסר. מוסר מילה יותר עדינה, הגענו לה באמת קשה. ופה אני באמת לא יכול לפתור כל בעיה, אבל אני אנסה לעזור. יש מוסרים גדולים ורציניים כמו, הלכתי שוב לחוק, הרג ילדים, אבל זה כבר ישנו בחוק. יש דברים שהם מוסרים גדולים ויש דברים שהם מוסרים קטנים. אם דבר הוא בלתי מוסרי במידה כזאת שהאדם איננו יכול להשתתף בו, לא השתתף בו, וייסה בתוצאות. אמרו את זה כבר לפניי. הנה אני נסעתי בתוצאות, ולכן אני אומר, אין לי מה לקטר, אין לי שום סיבה. ידעתי מה אני עושה, אני יודע גם כאן מה אני עושה. ואם מישהו אחר יודע מה הוא עושה, שיעשה. אם יש מישהו שרוצה לסרב, כי לא מוסרי בעיניו וצחצח שיניים, אני מעריך שרובנו הגדול לא כאלה. אבל יש דברים שרבים מאוד מאיתנו לא יהיו מוכנים לעשות. כל אדם, יש רגע שהוא צריך להתמודד. תשמעי, החיים הם לא קלים, כולל לחיילים. מה לעשות? יצטרכו להתמודד. על הכוונת יש מטרה ויש מסביב אנשים. האחריות של המרשל מתגלגלת ויורדת לתרמיל של החייל הפשוט. והחייל הפשוט לוקח על עצמו אחריות. זה אחד הלקחים הכי גדולים שאני למדתי, אגב במלחמות, והוא כמו מלחמת יום כיפור. שכשהמרשלים איבדו את המכנסיים, או כמו שאימא שלי הייתה אומרת, התחילו לעשות פיפי במכנסיים, אנחנו המגדים. לקחנו את הדגל עד שאחרי 10 ימים היה עם מי לדבר שם למעלה, באשן הסיגריות ובצווחות טלפונים, שפתאום התחילו להוציא מדיניות קוהרנטית. הנכדים שלך שאתה כל כך אוהב, ואתה אפילו בונה להם צעצועים בנגריה שלך. עוד מעט יהיו בני 18, התגייסו לצבא. אתה חושב שהם יהיו מצוידים בכל התובנות ובכל הידע שאתה דורש מאותו חייל בן 18-19, שידע להחליט מוסר, חוק, פרשנות? בוודאי. שיהיו פטריוטים ושלא יהיו אנשים פליליים. לא קשה להבדיל בין דבר אחד לדבר שני. המוסר לא בשמיים. המוסר מבטא את ערכי החברה שלנו. יש ערכי מוסר גדולים, עיקריים, כדוגמת לא תרצח. זה מלווה את החברה האנושית והיהודית, תמיד. מי שעובר על ערכים יסודיים, מפקד שנותן פקודות כאלה, הוא פשוט יצא מהקשר עם החברה, וזה מה שמתרחש כאן, על זה אני מדבר. ויש ערכי מוסר משניים של קבוצות חלקיות, כדוגמת צמחונים, שלא אוכלים בשר, או מי שלא עובד בשבת. אם הם רוצים לסרב פקודה על זה, הם ישלמו את המחיר הקטן שלהם, ונעבור הלאה. בדרך כלל המחיר יהיה סלחני. אני רוצה לתת לך דוגמה לערכי מוסר גדולים. במבצע קדש, 1956, המגד פנחס ויינשטיין פיקד על גדוד שנכנס לעזה, ותפס הרבה מאוד שבועים תוך כדי התקדמותו. השבועים הפריעו לו להתקדם הלאה, והוא פנה בקשר וביקש שישלחו משטרה צבאית או משהו להחזיק את השבועים. התשובה שהוא קיבל הייתה, אין לנו מה לתת לך, תהרוג אותם. התשובה המיידית בקשר של פיני ויינשטיין הייתה למפקדו, שקלי בתחת. את הסיפור הזה סיפר לי תת אלוף שאול גבעולי, איש מכובד מאוד, שהיה בגדוד אחר, אותה סיטואציה, אותה הוראה הוא קיבל, והוא בחר לא להשיב. הוא עשה סרבנות אפורה, הוא פשוט הסתדר בשטח, השאיר כמה, המשיך כמה. אז הנכבשה, כמו שאנחנו יודעים. היה ברור על השקלי בתחת. ובבירור קם פיני ויינשטיין ואמר למפקדיו, יש דברים שעליהם עונים רם וברור, כדי שכולם ישמעו. ושאול גבעולי אמר לי, ואני מאוד מכבד אותו, הייתי צריך לנהוג כמו פיני ויינשטיין, ולא כפי שאני נהגתי. ואני אומר, אני צריך לנהוג כמו פיני ויינשטיין. כולנו כך צריכים. ואני צריך לענות רם וברור כשאני רואה שצהל יורד מהפסים ומאבד את המצפן.
ולכן אני עדיין אופטימי. מפני שאני חושב שיש מספיק אנשים שיודעים איפה הצפון ולא איבדו את הצפון, בניגוד לאותם אנשים שנגדם אני מדבר, מפקדים בכירים שמשחיתים את צה"ל. אני חושב שדוגמת הפופולריות העצומה של ההתנתקות של שרון מראה שהעם עוד יודע איפה הצפון באופן כללי, ולכן אני אופטימי. אני עד מאמין באדם וגם ברוח רוחו, רוח עז. לאורך השנתיים האחרונות מאז שחתמת על המכתב, הימים הלא קלים שעברת, גם ברמה האישית וגם ברמה המשפחתית. היו כיפים הימים האלה. סוף סוף אמרתי דבר בעל משמעות, שלא רבים מאיתנו זכו להגיד את זה. כי להפיל מיגים ולהיות בחבורה זה קל מאוד, תאמיני לי, כל העוד והדר. האמירה בעלת המשמעות, אולי היחידה, אולי אחת מהבודדות שאמרתי בחיי, נאמרה בשנתיים האחרונות. אבל אני רציתי לשאול אותך על אבא שלך. בבקשה. דיברת איתו בשנתיים האחרונות? כל הזמן. כל הזמן. אני מדבר עם אבא שלי, אני מדבר עם אמא שלי. זיכרונה לברכה, היא מתה לפני כ-20 שנה. כל אחד מהם הוא איש מאוד שונה. אחד זה הדמות שבניתי בחלומותיי, והשנייה זה דמות שהכרתי והיה לי את הקשיים גדולים מאוד, משהי הייתה אדם מיוחד במינו ומאוד מאוד קשה. ואני חושב שהישרנות שאולי את שומעת ממני עכשיו נובעת דווקא מאימא שלי. אימא שלי לא עוברת לסדר היום על מנוולויות קטנות שמאפיינות היום את צה"ל בכל מקום שלו. תלכי לשטחים, את היית שם פעם? בוודאי. תלכי לשטחים. תביטי על המנוולויות. תראי, אני מתפלא למשל על אנשים שבסיסית יש לי המון להעריך בהם. קצובר, או חנן פורט, איך הם לא רואים שהם נגררים אחרי חמסנים? יפתח, אני רוצה לחזור לאבא ואימא שלך. מה שאת רוצה. מה ניהלת? אני פשוט זמננו קצר. מה דיברת עם אבא שלך? על מה שוחחת איתו? סיפרת או ביקשת? שאבתי ממנו אומץ. בכוח. לא, אל תפחילי אותו לאליל. אין לי אליל. לא אליל, אבל סוג של דיאלוג. הוא לא האלוהים. לא, אבל סוג של דיאלוג אינטימי. עם דמות שבנית. בלילות. בנית לאורך השנים. בלילות, לפני שאני נרדם. אני הרבה פעמים משוחח על הדברים שברומו של עולם. אני חושב שכל אחד עושה את זה. בשלב הזה של בין נימה עירות לנים, כשכל מיני תמונות צבעוניות עפות לפני העיניים, ואז פתאום אותו דבר שמטריד אותך. בעיקר בתקופה, אחרי שנתקלתי, אחרי מכתב הטייסים, בעיתונאים שהשמיצו את אבא שלי. קראו לנו הטייסים יורדי המטוס, בתור רמז ליורדי הסירה. אני מדבר על עיתונאים שאבא שלהם לא ירד בשום סירה, והם עצמם לא עלו על שום מטוס. אבל הם משמיצים אחרים. או בפילוסופים, בפרוטה, שמצדיקים כל מעשה נבלה, אם הוא נעשה לידי צה"ל, וקוראים לזה אתיקה. קשרים כאלה. אתה מתגעגע לטייס? ממש לא. ממש לא, עובדה שלא טרחתי אפילו לטוס מאז. חוץ מלטוס להודו. במושב האחורי של מחלקת תיירים. שדיילת מגישה לך את ה... מפני שלי עדיין מותר לטוס להודו. יש אנשים בצבא שלפי דעתי כבר עוד מעט לא ייתנו להם לטוס לא לאנגליה ולא להולנד ולא להודו גם. מפני שהם לא יהיו רצויים שם. ואם לא נדבר כמוני, כולנו לא נהיה רצויים. לא באנגליה ולא בהודו ולא בשום מקום. כי המדינה הופכת פלילית עם האנשים האלה ועם היחס אליהם. נגד זה אני נלחם. אבל אני לא חולם על טייס. המשחקים האלה, אני בכלל לא חושב שאדם, או לפחות אדם כמוני, מעוצב בהתרפקות על עברו. היום אתה... היה ודי. היום אתה יושב וכותב, מנסה לכתוב רומן? אני מתלבט מאוד עם רומן מעניין. נורא מעניין. אבל נורא קשה. קשה לי להתקדם. כן. נתקענו? אני תקוע בחודש האחרון. זה בא בפרצים. הספר הקודם שכתבתי נכתב די באלם אחד, וזה לקח לי שנה. כי הוא היה מאוד ספציפי, מאוד מוגדר, מלחמת יום כיפור. תלאות המלחמה ההיא, מפלת הפיקוד אז, שדומה למפלת הפיקוד היום מידה רבה. אבל היום אתה כותב רומן. היום זה רומן בדיוני, כוונתו היסטורי. אני מתאר את מדינת ישראל שיכלה להיות, אילו השתנו כמה תנאים ביום ה... זה אופייני לכתיבה בדיונית, שאותה אני מאוד אוהב. אילו שינית כמה נתוני יסוד, איך היה העולם מתפתח אחרת? שיניתי כמה נתוני יסוד בקונגרס הציוני הראשון. והעולם שלי מתפתח אחרת, והוא הולך ומתרחב עד שאין לי יכולת להכיל אותו.
ואני חושש מאוד שזה יהפוך לפמפלט פוליטי שאני אינני רוצה. זה רומן. זה גם אחד הגורמים שגרמו לך להתקע אולי. אני תקוע על זה בדיוק. הרומן הזה רוצה לדבר את מה שאנחנו מדברים כאן, וזו לא המטרה שלו. לא שם צריך להגיד את זה. אוקיי, אז אולי קצת עזרנו בתקיעות הזאת. יפתח ספקטור, תודה רבה, ובכלל. המון תודה. ותודה לכם, הצופים בבית. עוד תוכנית הסתיימה. אנחנו כאן, כרגיל, שישי, 3:30, והרשות נתונה. שבת שלום.